אבן הדרך של אמירת 2 עד 3 מילים היא צעד משמעותי במסע ההתפתחות של הילדים. רוב הילדים מתחילים להפיק קולות מגוונים כולל יצורים, ועם הזמן רוב הילדים יצליחו לומר מילה ראשונה לקראת תום שנת החיים הראשונה, ו2 עד 3 מילים בגיל 17 עד 15 חודשים. גידה, אמה, מים. ישנן מספר דרכים לעזור. על ידי שילוב אסטרטגיות אלה בבית שלכם, אתם יכולים ליצור סביבה תומכת המטפחת התפתחות דיבור מוקדמת, משפרת מיומנויות תקשורת ומטפחת בסיס חזק ללימוד שפה. היו סבלנים וחיוביים. כל ילד מתפתח בקצב שלו. אל תלחצו על הילד, פשוט תמשיכו לתמוך בו והוא יתקדם בסופו של דבר.